חברה שיודעת לעוף. כתבה ריקי זקן. היום לא סיפרתי, כמעט ששכחתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי, שיחקנו בבובות, שיחקנו בשתי אמאות. דמיינו את עצמנו במטוס, למקום רחוק, ממריאות. והיא לא שוכחת אף פעם לשיר, והכל היא יודעת להסביר. אני שואלת, והיא מגלה, איך זה כשאפים, וכיצד השיגה את הכנפיים שלה? איך ההרגשה שם, בשמיים? איך ההרגשה כשאפים? עצמי עינייך, היא מבקשת, ובואי איתי. היום מאוד התרגשתי. היום חברה פגשתי. אני אוהבת אותה, שהיא יודעת לעוף. לפעמים אני כאן, מחכה שתשוב. תמיד היא חוזרת, לפעמים קצת אחרת. תמיד שמחה יותר, להיות איתה, לא אוותר. עציץ שמח. כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבב כל השנה. העציץ שחגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח, העציץ של חגי משמח. אפילו היה זה רגע כזה בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח. עציץ משמח, העציץ של חגי. ילדת יום הולדת. כתבה ריקי זקן. ילדת יום הולדת, והיום החג שלה.
היום את הרכבת, היא המובילה. לכל הקטרים שורקים לה, לה לה לה, היום החג שלה. הריקוד היום, אולה. העוגה, היא בשבילה. ונרות סביב לה, לה לה לה, המשאלה היום, שלה. ילדת יום הולדת, הבלון בידה, והשיר הוא לכבודה. לה לה לה, היום החג שלה. ילדה, פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים. והיא פרפר, היא אומרת, יום אחד עוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום, בעצלתיים, אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך, המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. שיר לדפנה, כתבה ריקי זקן. נפגשנו שם ביער, היה חם, פסגות הרים נצצו ומלמעלה פזרו אבקני קסם צהובים אשר כיסו את הקרקע בצהוב. נפגשנו שם רק אני ודפנה. היא אחזה ליד בין אבנים מתגלגלות, נצמדנו חזק בדרכים עצרות.
ואז על הגשר הצר התחבקנו, תחתנו גלים שובבים. היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. נפגשנו שם ביער, היה חם, זו השמש שצוחקת לעולם, ודפנה צוחקת גם. הוא צחוקה על ראש הר, מגיע בהם רחוק מאפשר. ואז על הגשר הצר התחבקנו, תחתנו גלים שובבים. היא הביטה לי ישר בעיניים, הרגשתי כמה יפים הם החיים. הוא צחוקה בין עלים ירוקים, היא יודעת לצחוק לשחקים, ושחקני שמיים יורדים לצחוק איתה. דפנה המתוקה. החתול של מאיה, כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש. זיו סיפרה לרז, מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ליובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו. חיבוק לחברה, כתבה ריקי זקן. יש לי חיבוק גדול ומיוחד, אותו אני שומר רק לך ולא לכל אחד. כשתבואי אתן לך חיבוק. יש מילים אצלי שאני שומר לרגע אחר. כשתבואי, אומר לך, יש רגע שאני מחכה לו, רגע איתך. לשחק רק איתך, לתת את החיבוק ששמרתי לך כל כך. כשתבואי, אתן לך חיבוק.
אהבה היום, כתבה ריקי זקן. אהבה באה כך פתאום, אהבה הגיעה כך היום. שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש. באהבה הופיע ואיך שהיא הפתיע, איך בטובה היא מקשיבה ואיך היא מבינה ללא פלא את כל הפעימות האלה בלב לב לב כאשר אני אוהב. ואיך מתוך התרגשות לובשת רוח שטות באהבה פתאום באהבה היום. מסתובבת כמו רוח באוויר, שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש.